חרוז כזה זה רשת של חנויות חרוזים, שאתה נכנס לחנות, נותנים לך צלחת ביד, אתה אוסף חרוזים, יושב עם מוזיקה, כיסאות בר, ויוצר לעצמך באמצעות מדריכות. עכשיו אני מדברת בלשון זכר, אבל זה בעיקר נשים שבאות ויוצרות לעצמם את התכשיט לאירוע, סתם ליום-יום. יש לנו בתי ספר לתכשיטנות בכל הרשת, 24 חנויות. כל חנות אתה בא, יכולה לשבת, ללמוד, לעשות תכשיטים, ממש את כל המקצוע של התכשיטנות, שזירות יפניות, סריגה בחרוזים, השחלות מיוחדות. בעלי ואני הכרנו בטכניון, וכשהוא לקח אותי פעם ראשונה לחדר שלו במעונות, הוציא מתחת המיטה תיק מלא בחרוזים. עד אז לא ראיתי כל כך הרבה חרוזים בחיי. שאלתי אותו, מה זה הדבר הזה? הוא הסביר לי שזה חרוזים שעושים מהם כל מיני תכשיטים. באמת שעד אותו רגע הייתי בטוחה שתכשיטים זה רק מזהב. והוא סיפר לי שהוא מעצב לבוג ולאססואר, והוא הראה לי איך הוא עושה. אז אמרתי לו, תראה עוד פעם, מה זה מגניב? אז הוא עשה עוד כמה כאלה, ולמחרת כבר מכרתי אותם לכל החברות שלי. ויום אחר כך עוד פעם. וזהו, ראינו שיש היסטריה על זה, ממש. והחלטנו ללכת על זה. קודם כל זה משחק נורא מעניין. פתאום אתה לוקח בן אדם שלא, בדרך כלל זכייניות, לא מבינות הרבה בחרוזים או בעסקים. אני מעבירה להם, יחד עם ספר הדרכה שלם שכתבתי, את כל הנושא של חרוזים, תכשיטנות ואיך בכלל לנהל עסק. פתאום הופכת לך אישה שהייתה עד לא מזמן שכירה, לבעלת עסק, מאושרת, פורחת, מסתכלת בפשן טבעי כל הזמן, מנסה לעשות תכשיטים מיוחדים, מדברת עם אנשים, מוכרת להם, כיף לה. ירוק, הרבה כחול, וכשחולמים. תראה, היום בארץ אנחנו 24 חנויות, ואנחנו גדלים בקצב נורא גבוה. בסך כל הארץ אוטוטו נגמרת, 30 חנויות, 40, זהו, כבר נגמר. ואנחנו רוצים לפתוח רשת חנויות בארצות הברית, בחול. אנחנו כבר במשא ומתן עם גופים עסקיים. אנחנו נעשה את זה.